קורה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. בסרטון שלנו אתם בעצם תראו אותי פותח חבילות של פריים אייקון, מלא חבילות, תישארו עד הסוף כי יצא לי שם אחלה של פרסים. אז חברים, אם אתם אוהבים תוכן מהסוג הזה, אל תשכחו לתת בלייק, להפעיל את כפתור הפעמון ולשתף את הערוץ לכמה שיותר אנשים, זה ממש ממש עוזר לי. בואו נעשה מטרת לייקים, 950 לייקים לסרטון הזה, אוהב אתכם מאוד חברים, בצפייה מענה. יאללה, חבילה של 100,000, קדימה. קדימה! מה יש לנו בחבילה הזאת? יש לנו ווקאוט, יש לנו וולש, יש לנו חלוץ, יש לנו אייקון בחבילה של 100,000! אייקון מומנט! וואו! סליחה על ההתרגשות, אנחנו באוגוסט. אני מת, אלירן! אח יקר, וואי, אני מת, אשכרה בזה, בחבילה של 100,000, וואו! שיש, זה טירוף, אפילו לא פתחתי את המומנטים. אלירן, תודה רבה לחבר מועדון, אחי. יפה, וואו. סליחה על החצי התלהבות, פשוט אני יודע באיזה חודש אנחנו, איזה טירוף. איזה סטלבט. וואי, סטלבט. לירן, קיבלת כבר אייקון. אני לא יודע, אני לא חושב שהוא עולה כזה הרבה, אבל אייקון זה אייקון. יפה מאוד. איזה סטלבט. כן, עולה איזה 200 ומשהו, אבל אייקון זה תמיד יפה. סליחה על אין ריגוש, אחי, אני לא יכול עכשיו לצעוק ולשבור דברים, אני לא אעשה את זה, אני מבין, אני יודע בדיוק באיזה חודש אני, כיף, מגניב. וזהו, מה נתעקסת? שלום מועד הטל, שלום. שתבינו את האירוניה. אני פותח חבילות של פריים אייקון מומנט, פותח חבילה של 100 ובא לי פריים אייקון מומנט. יאללה, גם לליברמן זה מוקדש, חבילה ראשונה של פריים אייקון, תוך 15. דגל טוב, דגל טוב, דגל טוב, קדימה, דגל טוב, הולנדי, ברזילאי, משהו, אנגלי זה אף פעם לא טוב, אולי פרדינן, בבקשה, קמבל זה גרוע. הראשון זבל, אבל בסדר, הראשון זבל, אם זה היה פרדינן זה היה W, אבל זה לא W, סבבה, יאללה, האייקון הבא בשבילכם, מקווה שתוציאו משהו טוב ללירה. אמיר, אולי הקדשה הבאה, אחי. דגל טוב, דגל טוב, דגל טוב. הולנדי! CDM, מה זה CDM? זה רייקארד? מומנט, לא? זה מומנט רייקארד. איי, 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 אבל דגל טוב היה. וואי, זה באסה. זה יכול להיות שחקן כל כך הרבה יותר טוב, איזה קרויף, איזה חולית, אבל בסדר. איזה באסה, הולנדי. בסדר, אני רוצה להודות לך שעכשיו אתה מעביר את הצום טוב בכיף, אחי, אני מעריך. הראל, וואי, הרבה זמן. גם ככה פיפה מת האמת. מהודה אח שלי! אורל אבני, כן. יאללה, נקדיש את זה חברים, קדימה. יאללה, רק תנו לי דגל טוב, מה שם ציפייה, כאילו צרפתי, ברזילאי, משהו, צרפתי טוב, צרפתי טוב, בלם גם טוב. בלם טוב, מי זה? יפה מאוד, W, לירן! שמע, מניסיון לירן הוא אחלה בלם, אני באמת אומר לך אמיתי, הוא אחלה בלם, זה בלם טוב, זה W כאילו. יפה מאוד. יפה מאוד, זה W כאילו. היידה, כן, זה טוב. הוא טוב, הוא בלם טוב, בלם טוב. כן, איך W כי הוא טוב, אחי אוהד, נראה לי לא שחקתי אותו הרבה זמן, הוא טוב. למה לא עשה מומנט? אין לי מושג. אם זה היה מומנט בכלל, כאילו, אבל זה W. תקדיש לסוקרטי, זה אני מת, ליברמן. כן, המומנט שלו בכלל כוכב, אבל הוא טוב, יאללה. קדימה. דגל טוב, כמו שאנחנו ממשיכים עד עכשיו, תנו לנו דגל, דגל מבטיח, דגל מבטיח. ארגנטינאי, טוב! CN, אם זה זנטי זה טוב. לא, אבל זה לא מומנט. וואי, ורון, זה גרוע. טוב, זה זבר. איי, לא, זנטי CDM נראה לי, לא? זנטי המומנט שלו CDM, וואלה, הוא טוב אבל. המומנט של זנטי טוב מאוד. זה זבר. חבילה הבאה, קדימה.
צבע טוב, צבע טוב, וי, כך שלי, זה כיף שאתה פה. דגל טוב, לא צבע טוב, דגל טוב. דגל טוב, שוודי זה לא טוב. שוודי זה לארסון והוא זבל. אפילו לא הרומן שלו, תקשיבו זה, מה זה מבייס? עוד 10 חבילות של אייקונים. יאללה. נפתח את זאת. בר, תודה רבה לחבר מועדון אחי, החבילה הזאת מוקדשת גם לך, גם לבוטיניו, למייקל לסן, מומנט אולי, מומנט, בבקשה שזה המומנט, לא, זה המומנט? זה המומנט, יפה, וואלה שימושי, לירה. יפה מאוד, זה שמאל, שמאל דאבליו כאילו. הוא כן שימושי כאילו, סבבה לגמרי. חבילה הבאה למי? הקלף שלי לא פתח את זה, אין שום חבילה. בואנה, הוא לא פתח כלום. יאללה. בוא תוציא לנו משהו. בוא תוציא לנו משהו. רגע, אני אראה לכם שאני לוחץ עם הקלף. בוא נראה אם הוא לא מלכות. צרפתי. TDA. מה זה, ויאנה? לא, זה מגעיל! איזה מגעיל, איזה בסה! למרות שהוא סבבה במקללה, אבל זה איזה בסה! איזה טרול מסריח! איך, סואלה בייס אותי עכשיו באלוהים. בוקסוק נכנס עגול, יאללה! בואו נקדיש לכם את החבילה הזאת הבאה. דגל טוב, קדימה! דגל טוב, עוד עכשיו היה דגלים יפים חוץ מזה שתיים. דגל טוב. ברזילאי לא היה לנו היום. גרמני זה למה? זה בלק? בלק מוקים זה המוקים סבבה. מתאוס! דאבליו! כולם ירשום דאבליו, וואלה יפה, מתאוס כוכב! וואו! יפה מאוד! וואלה, מתאו שחקן! כן, דאבליו, בטח! מתאו שחקן! איזה יופי! כן, כן, לירה, מתאו שחקן! פשי, יפה, יפה מאוד! וואו! קדימה! נעשה את חבילה מספר, אני מאמין ב... אני מאמין בשלוש, לא יודע למה. מאמין בשלוש. מה אוחד את מקדיש? אני אסף שלך בצלת השנה וחצי. באמת. פעלתי פעמון, תודה רבה. רומני, מצריח. מצריח, וואלה, ידעתי שזה הוא כבר העברתי פשוט חאג'י. היה חייב לבוא אחד כזה, אה? יאללה, חבילה הבאה של פריים אייקון. קדימה. קדימה! דגל טוב. ארגנטינאי זה טוב. CM זה... מה זה, עוד פעם הוא? עוד דבר? אני מת! אני מת. ורון זה וורון מומנט. איזה טירוף. איזה טירוף. קולתי פעמון, תודה רבה אח שלי, מחר ילד דירוג קבוצות, מי שרוצה להפעיל פעמון תפעילו. נשמח מאוד, הגענו לחמש האחרונים, יאללה. לא, אל תדאג, להקדשה של ה-MD... של ה-MD זה הקדשה שונה. בר, אל תדאג, אל תדאג, אני לא שוכח אנשים, יאללה. דגל טוב! ארגנטינאי שוב! CAM! האם זה מרדונה? האם זה מרדונה? זה ריקל מצפו, אני לא מאמין. יפה מאוד, נשארנו עם שלושה אחרונים. גם לבר, נקדיש אחד לבני ברוכים ולבר, כי אני באמת לא יודע מי יותר מצחיק מהם, בני ברוכים או בר, אין לי מושג מי יותר מצחיק. שאלה קשה, וואלה, שאלה קשה. ולמי עוד אנחנו עושים? לבוטיניו גם, נכון, לבוטיניו גם צריך, וגם לפלדמן נקדיש את החבילה הזאת. יש לי הרגשה טובה, גם לפלדמן. יאללה! אה...
דגל טוב, דגל טוב. דגל טוב. הולנדי. לא, לא מאמין. מה זה, רייקרד שוב פעם? לא, איזה מגל. מה אתה עושה? מה הוא עושה? למה הם תמיד עושים את הריקוד ההזוי הזה? יו, כבר היה הולנדי. איזה באסה. חבילה הבאה, פריים מומנט אייקון, מקדיש לכל ה-962 צופים. ראיתם מה עשיתי? הקדשתי לכולכם. איזה נחש אני, הקדשתי לכולכם, לכל מי שפה הקדשתי. 960 אנשים מיוחדים שכמוכם, הקדשתי לכולכם. וכולכם הוצאתם לי כלום ושום דבר. או שזה מלדיני? וואי, מלדיני! כולכם הוצאתם לי את מלדיני, לא משנה, W. יפה מאוד. אז כולכם הוצאתם לי את מלדיני, אני מת. יפה מאוד! יש! יש, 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 יפה! איזה יופי! הלאה, כולכם הבאתם לי מלדיני. יאללה! חבילה אחרונה. אני נותן סיבוב בכיסא. לא רואה מי יוצא. לא רואה כלום. נקווה שיצא משהו טוב. יאללה, אחרי זה יש לו פתיחת חבילות. אתה יודע, אני הולך לקבל סחרחורת אבל. רגע, נעשה עוד סיבוב כזה. נעשה עוד אחד כזה, למרות שראיתי את הדגל, אמנק ראיתי את הדגל. והלך לי הכאב ראש. גטוזו שלא עד. טפו! טפו! אז חברים, זה הסוף של הסרטון, אני מקווה מאוד שאהבתם, אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, תודה רבה על כל התמיכה, תודה על השיתופים, תודה על הכל. תרשמו לי למטה, אם ראיתם עד הסוף, אשטג פתיחת פרסים. אוהב אתכם מאוד ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.